אומרים, האחד, המיוחד, שעושה אותנו לעם. שבוע שעבר התייצבנו בתחתית ההר, חג השבועות, זכינו לקבל תורה מחדש, בשמחה ובססון, כל כלל ישראל ישובו בבתי הכנסיות, כל הלילה, ועסקו בתורה. איזה כיף, איזה כיף זה לראות את ההמונים נוהרים לבתי הכנסיות, מנדידים שינה משינה מעיניהם, לך לישון, מה אתה, שב כל הלילה. לזה קוראים לילה לבן אמיתי. שם זה לילה אסווד. פה זה לילה לבן. זה באמת לבן. זה לילה שחור. מה עושים שם? שטויות. לילה לבן. מה אתם עושים? עושים את כל השחור של העולם. פה עושים לבן. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. התורה מלבינה עוונותיו של אדם. התורה מוציאה את האדם מטומאה לטהרה. כך גמרא במסכת תענית. אומרת הגמרא על הפסוק, ששם כתוב פרשת בלק. שם כתוב, כנחלים ניטאיו, כארזים נטע השם, כעלים נטע השם, כארזים עלי מים. אומרים חז"ל, מה זה נחלים ומה זה אוהלים? מה טיבם של נחלים אצל אוהלים? אלא לומר לך, מה נחלים הללו? מה נחלים הללו מוציאים את האדם מטומאה לטהרה? אדם טובל נטהר. כך אוהלים העולי תורה מוציאים את האדם מטומאה לטהרה. רבותיי, תדעו לכם, אין לנו שיעור, אין התורה הזאת. שאף אחד לא יתבלבל לרגע. אין שום דבר בעולם הזה. כלום לא שווה, כלום לא שווה, כלום, כלום. הכל אפס ועין. יקריי מפנינים, יכול חפציך לא ישבובה. פעם אחת כתוב, בכל חפצים לא ישבובה. אומרים חז"ל, בין חפצי שמיים, בין חפצי חולין, לא שווה שום דבר ליד התורה שלנו. איזה זכות, איזה שמחה צריך להיות פה על הפרצוף של כל אחד. ברוך עלינו שבראנו לכבודו ובבדילנו מן הטועים, ונתנו לתורת אמת, חיי עולם לטעם בתוכנו. אז היקר שיש לעם ישראל, רבותיי, זו התורה. יש לנו דבר יקר. חז"ל אומרים שתלמיד חכם, תלמידי חכמים נקראו יקרים. למה? הם עוסקים בדבר יקר. כן? שם כתוב יקריי מפנינים. חז"ל אומרים, מה זה יקריי מפנינים? יקריי מפנינים, ממזר תלמיד חכם, ממזר, בר בינן, ממזר. הוא תלמיד חכם, הוא יותר גדול מכהן גדול עם הארץ. הוא כהן גדול, נכנס לפני ולפנים. מה הפשט? כולם מקשים, מה זה? יקריי מפנינים. מה איך אפשר להשוות בכלל תורה לפנינים? תורה לזהב. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב. איפה זה נכנס? מה אפשר להשוות בכלל תורה לזהב וכסף? לפנינים. אלא דרשו חז"ל פנינים, פנאי פנים. יקריי, מי? התורה. שאפילו ממזר תלמיד חכם. עוסק בתורה והוא תלמיד חכם ויותר גדול מכל... יש הרבה אנשים מבולבלים ואני אתקן את זה. זה עיוות בשכל. יש אנשים לא מבינים מה זה לא יהווה ממזר בקהל השם. מה זה לא יבוא ממזר בקהל השם? חושבים לא יבוא ממזר בקהל השם, הוא לא מצטרף למניין, הוא לא עולה חזן. מאיפה הבאתם את השטויות האלה? ממזר, עולה חזן, קורא בתורה, יכול להיות רב ראשי, יכול להיות מוהל, סנדק, מה שאתה רוצה יכול להיות. מה זה לא יבוא בקהל השם? אסור לו להתחתן עם אישה מקהל השם, יהודייה. עם מי הוא צריך להתחתן? עם גיורת, או עם ממזרת, בת מינו. אבל ממזר? מה, הוא לא יהודי? הוא חייב במצוות כמוני וכמוך בדיוק. ממזר, והוא תלמיד חכם יותר גדול מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. על זה נאמר יקרה היא מפנינים, מכהן גדול שנכנס לפנים. כמה מעלתנו גדולה. כמה מעלתנו גדולה, כמה אדם צריך לשמוח. קודם כל, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, שלא עשני גוי. אחר כך, ברוך אתה השם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. קודם כל חביבי, אני לא גוי, דבר שני חביבי, אני נבחרתי מכל העמים ואני גוי אחד בארץ ואני בנו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז הדבר היקר שקיבלנו זוהי התורה. אבל רבותיי, דבר שני יקר שיש לנו, אלה תלמידי החכמים שהם העוסקים בתורה, שהם עמוד האש ההולך בראש המחנה. מה יש לנו בעולם רבותיי אם אין תלמידי חכמים? איזה עולם יהיה לנו? מה יש בעולם? אמר פעם מרן הרב עובדיה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמר הרב, דיברתי עם השר בזמנו, משה שרת. אמר לי, תגיד, בשביל מה צריכים כל כך הרבה תלמידי חכמים כוללים? נקצץ. אמר, תראו מה זה הרב עובדיה, הוא ידע במתק לשונו. אמר לו, תראה, חז"ל אומרים, 1,000 יוצאים למדרש. 1,000. ורק אחד מתוך 1,000 זוכה להיות מורה הוראה בישראל. זוכה להיות תלמיד חכם, 1 מ-1,000. אמר לו הרב, תראה, אם יש 1,000, יצא לנו חכם אחד. אם יהיה 500, מה יצא לנו? חצי חכם?
אז הוא שמע, אמר, אני לא מתערב, תיקח, תיקח. חצי חכם אתה רוצה? חצי חכם, חצי מדרום. זה תלוי חכם. איך יורה הוראות לרבים? איך ידע מה להגיד? לא ילמד יומם ולילה ויגיד תבוא יומם ולילה. מה יצא ממנו? עוסק בתורה. עוסק בתורה יום ולילה. וזה רבותיי תלמידי חכמים. תראו, בליל שבועות. בתי כנסת, יש כאלה מסכנים, אין להם רב בבית הכנסת. יושבים לומדים. כשיושבים לומדים בבית כנסת בלי רב, זה נרדם ככה, או נרדם ככה, או נרדם ככה, או נרדם ככה. מסכנים, מאבדים את הזמן שלהם. לא, כמה אפשר? יש איזה רב, נותן להם באמצע איזו דרשה, מחזיקים את העולם, מקטטים רגליהם ממקום למקום, הולך לפה והולך לשם. הם חיים את העולם. מה היינו עושים בעולם בלי הרב עובדיה? תגידו לי אתם, בלי הבן איש חי, בלי... רבותיי, זה... אל נא יהי עולם בלי הריח, זה עולם מת. רבותיי, אם אין תלמידי חיים, לא היה לנו רבי שמעון בעולם. שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס. מה היינו עושים? לא היה לנו רבי עקיבא, שהיה דורש כתרי אותיות וכל התורה באה משם. מה היינו עושים? תגידו לי אתם, מה היינו עושים בעולם? מה היינו עושים? סובים עם תומי? מה היינו עושים? הולכים ליברמן לאכול קרח במוסקבה? מה היינו עושים? תגידו לי אתם. מה היה לנו? איזה עולם היה לנו? אביחד, מנדלבליט היה לנו? זה הולך עם כיפה והולך עם כל הדעות הכפרניות? מה היה לנו? כל הליצנים? מה היה לנו? תגידו לי אתם. בושה וכלימה. הגדולי תורה רבותיי הם שמחזיקים את העולם. הגדולי תורה הם שמחזיקים את העולם רבותיי בפרשת בעלותיך. שם הקדוש ברוך הוא כועס על אהרון ומרים על שדיברו במשה. מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? חזל אומרים, מה זה בעבדי במשה? אומרים חזל, בעבדי אף על פי שאינו משה, משה אף על פי שאינו עבדי. זה שתי מעצמות באדם אחד. קודם כל זה משה, דבר שני זה עבדי. משה זה כל התורה כולה. עבדי זה עבד השם מתבטל במוחלט לבורא יתברך. איך לא יראתם לדבר בעבדי במשה? כל אחד צריך לדעת רבותיי שמאורי הדור הם לא בגובה שלנו. ותתארו לעצמכם שאפילו אהרון ומרים חטאו בזה שהם חשבו שמשה והם הם אותו גובה. ואז הם דיברו על משה, מה? למה משה רבנו פירש מאשתו? מה, אך ברק במשה דיבר השם, אבל לא גם בנו? ואנחנו לא פירשנו מנשותינו? מה, אז חס ושלום, אומר אור החיים הקדוש, שהם אמרו על משה חס ושלום, שחשדו אותו חס ושלום, כאילו כשבו קצת איזה מטיל לעז על הראשונים. אברהם אבינו לא דיבר איתו השם, מה, הוא פירש מאשתו? יצחק לא דיבר, אדם הראשון? מה, אז מה זה? הם לא ידעו שהאדם הראשון, עם כל גדולתו, וכולם לא הגיעו למדרגתו של משה רבנו. אומר להם, הקדוש ברוך הוא, אם יהיה נביאכם, השם במראה אליו את ודה, בחלום אדבר בו. לא כן עבדי משה, פה אל פה אדבר. במראה ולא בחידות. הלו, הוא תמונת השם יביט. בואי נה, זה לא אותו גובה. רבותיי, אנחנו הרבה פעמים מנסים אולי לעשות השוואות בין זה לזה, אף פעם לא עושים השוואות בין גדולי עולם. בחיים שלך, מי אתה שאתה עושה השוואות? מה אתה נכנס לזה בכלל? כולם גדולים, כולם מעל הראש שלנו. וזה כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שיש אדם צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא יקיים לנו את חכמי ישראל. אנחנו אומרים את זה גם בתוך העיר רצון של ראש חודש. לקיים לנו את כל חכמי ישראל, הם ונשיהם ובניהם ותלמידי כל אשר להם. צריך להתפלל על זה. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שבלי תורה אנחנו אבודים. אם אין תורה, רבותיי, אנחנו אבודים. אנחנו לא עוד עם. אנחנו העם, עם השם, ועל ידי מה אנחנו עם השם? על ידי התורה. גדולי עולם, איזה מוח, איזה חוכמה, איזה ראייה הייתה להם. אתם יודעים, אני אתן לכם איזה סיפור. תסתכלו מה זה מבט של גדול עולם. חפץ חיים עליו השלום. רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, הכהן הגדול מאחיו. להזכיר את השם הזה צריך לרעוד. רבותיי, זה אדם שהיה להבה של אש לשם יתברך. יראת שמיים, פחד. התמדה של תורה של... לא נתפס. הרב זקס, חתן שלו, מספר, באתי פעם, אומר, אני צעיר לימים, וחמי החפץ חיים. זקן! נסענו ברכבת. 8 שעות, רבותיי, זה רכבת של ימיהם. זה לא של היום. זה אתה נוסע ברכבת, זה קל עצמותיי, תאמר לה, מי חמוך השם. זה כל העצמות שלך מתפרקים. זה כמו השעיר לעזאזל, אתה קם מרוסק. 8 שעות, הוא אומר, הגעתי הביתה, אני זוחל. רק למיטה, אומר החפץ חיים בא, תלת המעיל שלו,
ותוך חצי דקה הקול שלו היה מתנגן בתוך הלימוד. לא הבנתי מאיפה הכוחות האלה, מאיפה הכוחות. אבל אדם הזה לא בעולם הזה, לא בעולם הזה, לא בעל מדין. לפעמים אדם שופט, חושב רבנים, זה בגובה, הלו, כבר לבל אחר. החפץ חיים עליו השלום, יום אחד בא אליו יהודי, אומר לו, רבי, אני עובר לגור במדינה פלונית. יהודי ירא שמיים. החפץ חיים אומר לו, תן לי יד. תלחץ לי את היד ותבטיח לי שאתה תשמור שבת. יהודי ירא שמיים, חרדי, תשמור שבת. הרב, אני אקבל עליי גם ציצית אם אתה רוצה. כאילו מה, ואתה נשמור שבת, אני שומר שבת. שמעת? תבטיח לי שאתה תשמור שבת. הרב אומר, אני מבטיח לך שישמור שבת. היה דברים שלו, של הרב, היו לו לחידה ולפלם, שמור שבת. הוא עולה על הרכבת עם המשפחה, נוסע למקום אחר, מפליג בספינה, מגיע לאותו אל הארץ, התחיל לגור שם, רבותה התקבל לעבודה, עבד שם, וואלה, ברוך השם, מצליח, 3 שנים אותו עבודה. מצוין. אף אחד לא מדבר איתו על שבתות, לא כלום. יום אחד בעל הבית קורא לו, חבוב, אין יותר בלי שבת. או שאתה עובד שבת, או שאתה עף מפה. אמר לו, תשמע, לא, אני לא יכול לעבוד בשבת. יכול, לא יכול, לא מעניין. או שאתה עובד שבת, או שאתה עף מפה. אמר, אני לא עובד בשבת. טוב, קפל את הדברים שלך, אתה מפותר. פותר באותם ימים, רבותיי, פירושו של דבר, דנו אותך לגזר דין מוות ברעב. חודש הוא בלי עבודה. חודשיים הוא בלי עבודה. שורדים, רבותיי, הם אוכלים פירורים, מלקטים מאנשים, חתיכות לחם יבש. 3 חודשים. מגיע שבת, רבותיי, הבן אדם הזה הולך ברחוב, כל הגוף שלו רועד, אומר, ריבונו של עולם, אני אמות? מה אני אעשה? אני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר. זהו, הגיעו מים מד נפש. לקח את הרגליים שלו, צועד לכיוון העבודה. ללכת להגיד לו, היום אני מתחיל לעבוד שבת. באמצע הדרך, רבותיי, הוא עוצר, הוא נזכר בפרצוף של החפץ חיים. תבטיח לי שתשמור שבת. הבטחתי לרב, מסתובב חוזר הביתה. כל השבת, רבותיי, הוא רועד. הבטחתי, אבל מה, אני אמות? עד כמתי אני אחזיק? מוצאי שבת. דופקים בדלת. מי הגיע? הבעל הבית שלו. מה אתה עושה פה? אומר לו, באתי לבקש ממך סליחה. סליחה? על מה? תראה, אני פיתרתי אותך מעבודה בשבת, זה לא היה באמת שרציתי לפטר אותך. זה, אתה רואה אותו? זה חבר שלי. הוא התערב איתי, שאם אני אגיד לך שאתה לא תעבוד בשבת, אתה כן תעבוד. אמרנו 3 חודשים. התערבנו על הרבה כסף. ובזכותך הרבחתי הרבה כסף. אז אני ניצחתי אותו בהתערבות שאתה באמת לא עבדת. עכשיו תחזור לעבודה. אבל מצד שני, 3 חודשים, בגללי לא עבדת, קח את הכסף. וכל מה שהרבחתי בהתערבות, גם קח את זה, ותחזור לעבודה. חבילות כסף. רבותיי, באותו שבת היה לו הניסיון ללכת, והוא חזר הביתה. תמתין עוד טיפה, ואתה בפנים. תראו את הראייה שלהם, אתם מבינים על מה אני מדבר? ואם אדם חושב, בואי נה הרב, אמר לך, תקשיב עד הסוף, תפסיק בלבל את המוח. הקדוש ברוך הוא נתן לאותם הגדולים, לאותם רבנים, לאותם מדריכים ומנהיגים שישתל אתם, הקדוש ברוך הוא בכל דור, את העיניים לראות. לא תיכנס שם. אז אל תתערבב עכשיו, כן לנסות, לא לנסות, הרב אמר, לא אמר. אמרו לך משהו? תקשיב. אבל הוא טועה נראה לי. כל החולק על רבו כחולק על השכינה. אתה בעד הכבשי דרך המן על המלאך. רבותיי, דעו לכם. אדם צריך לדעת שגדולי דור, למה אני מדבר על זה? זה גם נמצא בפרשת שבוע שלנו. וגם לצערנו, רבותיי, בתקופה האחרונה, רבו המתפרצים בעם על גדולי תורה, ועל התורה ועל השם ועל משיחו. כל אחד צריך לדעת שבנפשנו הדבר. רבותיי, זה פשוט מזעזע. הופכים את הדור הזה לדור של כופרים וכופים. זה פשוט לא יאומן כי סופר. נותנים לגיטימציה לכל תועבה וזוועה ודורכים על התורה. לא חלילה, אינני בא לקטרג. אני בא לעורר את האנשים. חבר'ה, אנחנו שולטים במצב. כן, אני לא מדבר רק ליושבים פה. לכל אלה שרואים אותי עכשיו באינטרנט ולא יודע איפה, תקשיבו טוב. הורים, אתם בלבטים על הילדים שלכם, כן. אתה תחליט אם הבן שלך יהיה גוי, או יהיה יהודי, או יהיה בר מינן במצד הגאווה. הבן שלך יהיה במקום הוא, יהיה היא, והבת שלך תהיה הוא, היא, ה, ה, היא. הוא יהיה לך בסוף הבית יפיים, הוא, היא, ה. תגיד, אתה משוגע? רבותיי, מחר מצד הגאווה בתל אביב, שבוע שעבר היה בירושלים, לא יודע, בכל העולם
עיריות מממנות מהכסף של התושבים מיליונים לחלק דגלים לכל ילד בבית ספר על מצעד הגאווה. הייתכן? הייתכן שזה יכול להיות אם הם חלקים תהילים בבית ספר? כולם היו מקימים כל זעקה, חילקו נרות לשבת, כל זה, בואי נה, חרדיזציה, וטמטומיזציה זה בסדר? גואליזציה זה בסדר? בושה וכלימה, גועל נפש. מה זה הדבר הזה? איך הורים לא מקימים כל זעקה? בית הספר, גנים. אמרתי לכם, מה זה הסיפור? מישהו באור יהודה סיפר לי את זה. עכשיו אני כבר שומע את זה מאחד מהחבר'ה אצלי בישיבה. קוראים לו אשר, אשתו עובדת בגן, באה אליה מנהלת של הגן, אומרת לה, משבוע הבא את לא עשה קבלת שבת. קבלת שבת אין אמא ואבא, יש אבא ואבא ואמא ואמא. למה? כי את פוגעת באחרים. פוגעת באחרים. נו, ומה אם, אולי את פוגעת גם באבא ואמא עכשיו? כאילו, אני אתבייש עכשיו, למה אני הולך עם אישה? אני לא יודע, אולי אני אלך עם איזה סוס. נראה לי סוס ככה בלגי לתפוס, לא? אולי איזה אישה תמצא איזה פר עלם דבר של ציבור, ותלך איתו. תגידו לי, לאן אנחנו הולכים? מי שיכול להגיד לי, אתם חושבים שאני צוחק, אני בוכה? לאן אנחנו הולכים? לאן לוקחים את העם הזה? לוקחים את הילדים הרכים האלה? לאיזה זבל? לאיזה אבדון? בושה! מה לא נמאס לכם? גועל נפש של אנשים? מה זה הדבר הזה? ילדים בגן זה מה שצריך לראות? זה מה שאתה מגדל אותו? רבותיי, עוד מעט מצד אגב, לא ימנה כזה כמות שמה שיש היום. זה ימנה פי 10 חלילה ופי 20 ופי 50. מה זה הקשקושים האלה? זה מה שאתה נותן לילד בגן? קבלת שבת? אבא, אבא, אמא, אמא? סבא, סבא, סבתא, סבתא? תגיד לי, לאן אתה הולך? מה זה, מה זה הדבר הזה? אנחנו כבר עוד מעט נהפך להיות שונים. תדעו לכם, אנחנו נהיה מוזרים. מישהו מתחתן עם אישה? אתה מתחתן עם אישה? טוב. מה, אין לך איזה חבר טוב? מה, את מתחתנת עם גבר? מה, אין לך איזה חבר? אותה, אתם מבינים לאן אנחנו הולכים? מישהו מבין את הגודל של האבדון והטירוף? לאן אנחנו נכנסים? כאילו, קומץ של מטורפים משתלטים עלינו ואנחנו הולכים אחריהם כצון לטבח, תנועת העדר? בושה וכלימה, אני אומר לכם, בושה וכלימה. אני לא יודע איך הורים לא קמים על הרגליים, מפחדים מתגובה של מי? תתעוררו על החיים שלכם, מתגובה של מי אתם מפחדים? אתם בלבטים על הילדים שלכם, לא מביא את הילד לגן. לא מביא את הילד לבית ספר. כאלה דגלים תחלקו לילדים, לא באים לבית ספר. בושה וכלימה שצריכנו לדור שצריך לדבר על שטויות כאלה. נרות שבת זה מוקצה. כפייה חילונית זה בסדר. תהילים זה מוקצה. רב יבוא לדבר בבית ספר, זה היום אסור. אסור לך לדבר. אם אתה כומר או קדי או פחה, אתה יכול להיכנס, יש לך שערים. תכנס. רב אסור להיכנס. לפני שנה, רבותיי, הייתי בכמה בתי ספר. הייתי באיזה בית ספר חילוני, אני אספר לכם. לפני חג שבועות. אמרו לי, הרב, בוא תדבר. אתה יכול לדבר לילדים? קטנים. גיל 12, 13, 14, 15, 16. אמרתי להם, כן. השבוע הייתי בשבוע שעבר, יום חמישי. ביקשו ממני לדבר בבית ספר. כיתת בנים, כאילו כל הבית ספר של בנות ובית ספר שלם של בנים. סיימתי לדבר עם הבנות, המורה ניגשת אליי. הרב, אתה לא מאמין, הבנות שואלות אותי. המורה, מתי הרב הזה בא עוד פעם? רוצים לשמוע אותו. סיימתי לדבר עם הבנים, מתי הוא בא עוד פעם? רבותיי, הייתי לפני שנה בבית ספר חילוני. אמר, אומר לי, בחייה, אתה קש לך מה לדבר איתם, נראה לך שהם יקנו משהו? אמרתי לו, לא רק הם יקנו, גם אתה תקנה, שב. שב. גם אתה ילד, שב. רבותיי, דיברתי, אתם לא מאמינים, ילדים יושבים על הרצפה, לא היה מקום. היה שם איזה 250 ילד, על הרצפה ילדים ועל כיסאות, לא היה מקום. אז כולם, רבותיי, התחלתי לדבר, היה רעש. אמרתי, אני רוצה לדבר איתכם דברים כל כך יפים, טוב, חבל שאתם מפסידים את זה, אני הולך. לא! שתוק! מה אתה? שתוק, מה אתה לא רואה? צריך לשמוע, מה אתה מפריע? אתה לא רוצה ללך. פתאום כולם נלחמים בשבילי ואני עומד. אני יודע את השיטות האלה לעשות, אני מומחה בזה. תריבו עם עצמכם. טוב, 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 אל תריב, הוא בסדר, הוא לא יפריע. רבותיי, התחלתי לדבר, סיפרתי עליהם מה זה חג שבועות, מה זה מעמד הר סיני, רבותיי, ככה, תסתכלו. עברה שעה. אני אומר להם, ילדים, אני חייב לסיים. זה לא היה תזמון, זה כולם יחד. לא! תמשיך! אני אומר למורה, אני יכול להמשיך? הם רוצים! שעה וחצי אני מדבר אליהם, והם לא מסכימים שאני אסיים לדבר. הוא אומר לי, תגיד, איך אתה יודע לדבר לילדים? אמרתי לו, אני יודע לדבר לכולם, כי אני מדבר מפה. כשמדברים מפה, אפשר לדבר לכולם.
אני לא מרצה. אני מרצה, אני לא מרצה. אני פשוט מדבר מהלב. כואב לי ואני מדבר. והסברתי למה זה תורה, ומה הם מפסידים שהם הולכים לרחוב, מה הם יכולים להרביע. רבותיי, יצאתי החוצה, ואני תשמע, זה לא יאומן כי סופר. יאומן גם יאומן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לתורה יש הרבה מה למכור. לרחוב כבר נגמר מזמן מה למכור, וזה הזוי. כולה 70 שנה יש את הרחוב הזה, והוא כבר נגמר לו כבר הסחורה. ותראו את התורה שלנו, רבותיי, תראו כמה שנים. 3,300 שנה. וואו, כמה יש למכור. אפשר למכור ולמכור. כי טוב שחר רח משחר כסף, וכל חפציך לא ישבובה. רבותיי, זה חתיכת סחורה שלא נגמרת. זה ים שאין לו סוף. מה ימכרו לילד שלך? תגיד לי, אנשים מבלבלים את המוח, אנשים ונשים. לא בגלל שהם רעים, בגלל שהם לא מודעים לעניין. מה אם קראו לבן שלך בבית ספר חילוני? תגיד לי. לא, מה הוא ידע? איך הוא ידע? מה יהיה ממנו? אולי יהיה. אולי יהיה נרקומן, אולי יהיה חולה נפש, אולי... אבל אם הבן שלך ילמי שיהיה גדול עולם, וגם אם לא, הוא יהיה ירא שמיים. איתי. אין קלקול. אבל מי מקלקל? אין דברים כאלה, רבות. פירק מלא בחורי ישיבה. הפך אותם לגויים, שתבין על מה אני מדבר את זה. אם אני אחזיק כאן בזקן, האמת, אני את האמת אומר לכם, לא נוגע בזבל הזה, גועל נפש, איך? לאן זה הוביל? צריך לדעת, רבותיי, אלה נעם ישראל ומה אלה בית, מה שהופך אותנו להיות שונים לגויים. עליי מוזר, זה המצב הכי. אם הגול מסתכל עליך, אתה אבוד, אבוד. גאווה הגדולה של ישיבות. תלמידי חכמים, יוצאים נגד בחורי הישיבות, צפצף. סתם איזה פושר, מה שהיה רציני, אני, משפט. שר המשפט, בגץ יגזים. לא עצ כל דבר. הגיע גם דוקטור ואמר בכל הבגץ כי זו מצווה שנאמר שופט. מה תשובה מנדלבליט? אישית לצערי הרב. הייתי ביחד, בושה וכלימה לה, מייצג את הבגץ. זה דיני תורה? בכל דין של תורה, ריח תורה בו. אתה נותן להם את בושה וכלימה. אנחנו לא מפחדים אחד, רק מאחד. יש לנו תורה, יש בראש המחנה. אותנו, יקברו אותנו, לא יעזור לאף אחד. אם בארצות נחר, פה לא יצליחו לעשות את זה. אותי שאנחנו צריכים להיות לוחמים נגד החוק חלילה. לא, אתה אבא? יש לך לומד כזה מקום? איך הבן שלך לומד במקום? תגיד לי, אני שאלו אלה שהולכים למצעד הגוונות, או בשביל שירב איתכם בסתר ליבם. אתה שבאים למצעד הגוון, מסכים שהבן שלו... תגידו לי, תאמי! הוא יזרוק האבן בראש. אתה הולך אחרי אלה? לא, אתה, וכולם ערומים, ויש מה... מה הגוון? לך להמיק, ואין מה, אתה סתום. מוח אלה. מה גאווה קוף? מה גאווה בזה? מה גאווה? גאווה שאני... מה גאווה? בושה וכלימה. אז אני צריך עכשיו להצדיע לו? על מה? יש לך שמה? אל תצא... אל תחי כזה. הייתי בשיעור, היה לי שיעור בקריית אונו, כל מוצאי שבת. עם את האצבע, אמרתי לו כן. אמרתי לו מה? לא זוכר, סינגלובסקי, זלטובסקי, פופוב, עכשיו רציני. הוא אומר בתשובה, אתה רואה, אני בא לשיעורים שלך, אני נחמד עם כיפה. שתי בנות. שלוש בנות, עזרו אצלי בתשובה, איזה אברכים, אתם לא מבינים, חכמות מאוד. הגיעו לזה, חזר בתשובה, הם הגיעו שואלות שאלות מה שהמורה, הוא נעות למורה בכיתה. אבל עם בגדים של חרד, אתם יודעים איזה עוצמה? לא בכיתות, נפשרות בבית ספר החילוני סופה. עד היום הם לא זזות. בקיצור, הוא גם הולך עם כיפה לבין, בנות. מה הביאו להם לכיתה? פדופיל. נותן להם הרצאה בחיזוק. אז הוא מתחיל לדבר איתם, ולא צריך להתבייש, אז אל תתבייש, אתה יכול להגיד לכולם, ואם את כזו, עניין בזה שיעשה את זה. הוא בוחר מכולם לשאול אותי עם כיפה, אתה יודע, רק כמו קרמבו עם ביס, הראש שחור, כיפה לבנה. תגיד לי אתה, אני אשאל אותך, אם אתה, שהוא יהיה כתה אומר, מה אתה מקלה? אז הוא אומר לו, אשאל אותך, אם אבא יגיד שזה הבן זוג שלו, אתה תן? למה לא אמרתי שזה פה עסק עם אבא? יצאתי מהכיתה, אמרתי לו, זה מה שאומרים, רב? אתה אולי יחזור בתשובה, השם יציל להם, והשם ישמור מכל הצרות והבעיות. חסר לנו פה. פדופילים, עדים בגאווה חסר להם. עוד שמאבדים את הדעת שלהם. רבותיי, היום הרבה נתפסים, נסים להיות כאלה כי משכנעים. אין להם אחר כך משפחה, אין להם זוג גברים, מגדלים ילד, זה הוא מגדל. הילד היה פה, מה נהיה פה, גן חוך לי, מה זה מזכיר לי את המדרש? בול, היו גם כן, היה מצד הגן. זה לא התחיל מהיום. צדק, כותבים כתובה לזכרים. אחר כותב לו כתובה, אתם מבינים?
מביא את, איך קוראים לו זה? עושה חופות לגלעד, הרב, הרב אברי גלעד. הוא עושה חופה, אתה נעלו, אשתכם. איפה הנעל? להתעורר ולא נעשה פרט, מכה עם הכנפיים ונעיף את העפר, קומי. לאן עוד? אם יקרים, כל אחד שיש אמיתיים, כמו שאמרתי לך, שהיה פעם אדם אחד הגיע, איפה נטור הכרת? בארמית זה שומרים של העיר. לקרובים עומדים ככה, אלה הוא חרוב הכרת, אלה מחר. שאלתי איפה שומרי העיר? לקחו אותו לבית מדרש, אמר להם צעים. מצאוני השומרים, מי? אומרים. כן, שלא יפרשנו, שאלה עם הרובים הם החריבלים שלנו, הם הנשמות שלנו יום ולילה. לא תראו שיעור. לא, לא, אל תבלבלו, לא לבלבל. במקומם עומדים ושומרים. אתם, פה לומדים תורה וללוחמים. כן, מאיפה שלנו? אמרתי לך, שוחים, שטחים פתוחים. זה ניסים של לומדי התורה. הוא מציל את העולם. הוא מציל את העולם. תורה, מלאכה, גמרא, עולם. מתפלל שחרית, מלחמת בערבית, מציל את העולם. לא רק מי שנרשם להיות עדה או בהצלה, אני יודע מאיתנו עובד בהצלה. כל שיעור תורה שאין יהיה שמר הבא מברך את זכרו של עמלק. כן, זה הכוח שלנו. עכשיו כתוב בזוהר הקדוש, יעלה ויעלה ויעלה. זה לפני שבר, לפני השבירה זה הגאון. ואז הכל עף. כיסא למעלה למעלה, ועשם זמי למעלה, נותנים. למה אם אתה נופל למטה, אתה לא אתה תזרוק אותו במקומה. איש. איך שיעור שיהיה, תעלה. אם בשם משם מורידך נאום השם. ברוך הוא רבותיי, אין חוכמה נגד השם. אף אחד לא יכול. אבל רבותיי, העולם. תורה, העולם עומד על התורה. העבוד הבריתי יומם ולילה חוקות שם. תורה ידע יש לו ערובה עצמו, שהבן שלו יעלה אותו. יעשה לו נחת רוח. כמה עובד רב שיכנסו לתלמודי תורה. יכנסו לבתי ספר צנועים. עדות טובות, בנות ישראל. איזה מלבושים מגיל קטן. אתם נכנסים. זוכר שהוא הביא לי פה אז, שבן שלו בן שבע, הוא רואה איזה שבע, הוא היה עמום. זה מה שילד רואה, זה מה שהוא נכנס. מה יעשה איתו? בטח שהוא יחדור, הוא רואה ילד. אם אנחנו סקרנים, אמרתי לכם, כשאני הייתי ילד, הייתי שובה בפנים. שבוע האיש מתחבא. מי אמרתי את הרדיו? אני כואב, משתגע ממני, מה אתה? איך זה עובד? מה עובד, תפעיל? כל דבר הייתי שובה. הכל, רוצה לראות את זה. תגיד, איפה הוא? איפה האיש מתחבא? יש יותר סקרן ממך שהוא יעשה עם האייפון. הוא יחדד ויחדד, וגיני, איך אנחנו ככה? איך? איך? לא מדי על ההדק, רבות. צריך לדעת, יש לנו אחריות. שומרים האמיתיים, אלה שומרים החומות, חומות הדת, שומרים על החומה, מחזקים את בדק הבית. בעזרת השם, הולכים ממקום למקום כדי לחזק עוד יהודי בפינה ההיא, לאחד את מה יש לנו? לילד, תגידו לי שאין לו תורה. זה בר מצווה, זה בר מצווה. בר מצווה, מה צריך להיות תורה? דברי תורה, שמיים. זה בר מצווה. לשולחן ערוך על תפילין, מעלה שלו ביום הזה שהוא זכה עבד השם והוא מחויב, לא מחויב, וגדול במצווה. תשמעו דרשות של בר מצווה של... מסכן שלא למד תורה. מה הוא אומר שם? מברך את שר הביטחון, שר התיק. מה יש לדבר? מה יגיד? מסכן, מה יגיד? מסכן. אם הרדם, איפה הוא ידע? מה הוא יכול למכור? מה, מסכן? לא בבר מצווה, מביאים לו ירד. כולם עומדים שקדים. שכאלה מחבטן בבר מצווה. דברים הזויים, כאילו בואי נעושה. בית כנסת, תן, ובאים עם האוטו לבית. תחליטו, בואי נתעצור, זה בר... זה, כאילו זה תורה, איפה זה כתוב כל זה? חושבים, לא חושבים, לקחו לעם הזה, אדם יוצא שנייה, אם היה לו זמן, אין לו זמן, הוא כל הראש, אם היה לו אנשים זמן, חמים, רוצים 5 דקות להתבונן ודמום, אתה אומר, בואי נערך זה, אנשים, תשמע, אני לא מבין איך חייתי כך. כן, תמתמו לנו את האדם של אדם, אתה נהיה אטום, לא שומע, פתאום, וואלה, לא חשבת שבת ככה, פעם לא חשבת. בכלל, אני אומר לכם שכאלה תפתח את המחלים, חלודה לא זזים. מי עוסק בתורה? מי עוסק? גמרא. למדתי, לעניין של המשכן והחשבונות. את הראש שלך, השיטה של רש"י. וואו, אתה משתגע, אתה אפילו לא התחלה וזה. ואני אומר, יא, המוח שלך מתפוצץ. אבל אתה נהנה מכל. יא, הנה, נסתדר, עכשיו נסתדר כמו פאזל. המוח שלך כל הזמן עובד. שם. כל הזמן בתוך אין תנועה. את הנרות. אל מה את הנרות? תדע לך, כשאתה נשמת אדם, אתה רוצה להעלות אותך? רק מול המנורה יאיר השם. אתה רוצה באמת להעיר? אתה רוצה? נר השם נשמת אדם, יהיה המנורה. צריך להיות בתורה. אין מנורה. זה המנורה הגדולה של האור. זה נותן אור לחיים, רבותיי, בעולם הזה. אדם בעולם הזה מתרוצץ יום ולילה ועוד ועוד. שימו לב על הנשמה. אף אחד לא יכול לאכול, אף אחד לא יכול לקנות דירה. מה המטרה בחיים שלי? סוף מתים. כל הכסף, עצור שנייה, תחשוב, נו, תעצור, מתים! נשאר פה הבתים והמחטפות. נשאר. כתוב שהוא הכי סובל בעולם. כתוב שהרשע מת. זה כמו שבינית מחלבה. שיקה, ראיתם חלב נופל, יוצא בשנייה. אומרת הגמרא,
אבל הרשע זה כצמר גפן שהסתבך. למה? למה? הצדיק לא מצטער על העולם הזה, הוא לא צריך פה כלום. כסף, אביי, הוא גמר, לא היה לו, לא נשאר לו תפטר, הוא השאיר קאבה דמוריקה, הוא השאיר קום. אתם יודעים, הוא אמר ככה, הוא קום השארתי, אחרים חילם. יו! אם לא 50 גרם קום, זה חרושת של קורקום. אחרים? אתם, מה אתה עושה? פעם שיהיה בריא סיפר לי, גם היום מישהו אמר לי, אבא, שלו, עבד, חסך 3 מיליון שקל, נחביא אותו בבית שלו בתוך הסך. רואים את הקרית, זה רק בפני, אחרי שנים הוא פותח, הוא רוצה לקנות אש, שהיה בספה חמה של חול. אתם יודעים, בבית משוגעים עכשיו. אדם שעוזב פה את כל הכסף, משוגעים. אפילו שהוא מת. כל הקניין שלו פה. עבדת זה על הפנים. עבדת על זה נהם. ולא נלד לבר. אבל תן חלק, תבין את המטרה שלך. מה נולדת? למה? למשמע הורידו אותך משמי... משמי רום הורידו אותנו שם. כיסא הכבוד. לאן הורידו? חול אבטיחים. לאכול, ללכת, לאכול לפה, תאכל, תברך בכלל, תעשה את מה שצריך. לדעת רבותיי, באמת, לשים את עתיד, למענה, ליבה. עיקר, תפל ותפל, עיקר. מי מלמד אותנו? זה התורה. איך כל הדורות כולם, אם זה המהר"ל, ואם זה רבנו יונה. כל רמב"ן, לתורה רבותיי מביא, שלהם הם קוראים לך את הבטן. היו הם רבותיי, זה עולם בלת. אלא מהורי הדור, אלא גדולי הדור. גדולי האומה, בית גדולי, איזה אומה. אתה רואה רבותיי, זה אנשים אבודים. הרמב״ם קוטלים לפעמים מחוכמה. מאוד, אומר הרמב״ם, תקשיב טוב. שלם בכל הידיעות. אסטרונומיה, רפואה, היית הגרביים של הרמב״ם. כל האמצעים הדלים שהיה להם, היה להם, אני יודע, כזאת ומכונה, אלה, לאומים האלה, כל מיני.
ולא יודע, לא היה את זה. הרמב״ם מסתכל בן אדם, אומר לו, כך וכך וכך. תקשיבו טוב, אני אספר לכם סיפור, תשמעו מה זה רמב״ם. רבי אברהם אבן עזרא, תשמעו מה זה אדם, תשמעו זה עוצמה של רפואה. רבי אברהם אבן עזרא, גדול וענק, היה ענק שבענקים, תקופה של הרמב״ם. היה חולה, היה לו מחלה בעיניים. מסכן, בקושי היה רואה. אמרו לו, תשמע, אם תלך לרמב״ם, הוא ירפא אותך. הלך, הגיע עד לרמב״ם. רבי, שלום עליך, רבי משה בן מימון, אני, זה, מה אתה עושה פה? קחו אותו, קחו אותו, תזרקו אותו שם, בתוך הדיר של החזירים, תסגרו אותו בפנים. רמב״ם לוקח, תלמיד חכם, זרוק אותו, מה אתה עושה לי? מה אתה עושה? מה אתה ככה עושה? אני לומד תורה, איך? רמב״ם יש לו כוח, הוא היה רופא של מלך מצרים, הוא אומר, מילה זה המצרים באים, שמים אותך בתוך הפירמידות, קושרים אותך. לקחו אותו, סגרו אותו בפנים. שלושה ימים היה בפנים, היה רק בוכה. לא שאלה, באתי להתרפות. אין לי מזל. אבן עזרא היה אומר על עצמו, אני נולדתי ביום שאין בו מזל. אני, הוא היה אומר על עצמו, אם אני אמכור נרות, אף פעם לא יהיה חושך. אם אני אמכור תכריכים למתים, כולם יישארו חיים. כך הוא היה אומר על עצמו, אני אלך לשר, יאמרו רחב. איפה שאני הולך, כלום לא הולך. יום אחד, רבי אברהם אבן עזרא יורד במדרגה של הבית שלו. מישהו אמר, אני יודע שאין לו מזל, אבל וואלה, בוא אני רוצה לדעת עד כמה אין לו מזל. לקח שטר של 100 דולר, נגיד כמו היום, שם על המדרגות. אמר, עכשיו הוא יורד, הוא ירד, זה ייקח. הוא חכה למטה לראות שאבן עזרא יורד, רבי עזרא יורד. הוא רוצה לראות שהוא מחייך שמח, הוא רואה שהוא לא שמח. אמר לו, מצאת משהו במדרגות? אמר לו, לא. אמר לו, זה יכול להיות. לא ראית כלום? אמר לו, לא, אני אגיד לך את האמת, בדרך שירדתי, אמרתי לעצמי, בוא נראה איך מת, איך עיוור יורד. סגרתי את העיניים וירדתי. אללה, עד כדי כך. לא הולך, הבן אדם אין לו מזל. אין לו מזל. הוא נולד בלי מזל. אתם קולטים? אומר לי ברוך שם, עד כדי כך אין לי מזל. אפילו לרמב"ם באתי, סוגר אותי בדרך חזירים. שלושה ימים הוא בוכה. לא מפסיק הבן אדם לבכות. אחרי שלושה ימים, הרמב"ם מעצמו פותח את הדיר. שלום עליך רבי אברהם. שלום עליך רבי אברהם. שם אותי בדרך חזירים, שלום עליך רבי אברהם. אמר לו, צא החוצה, צא החוצה, אתה בריא, צא. מה בריא? צא, אתה בריא. תמחל לי. אני מבקש לך מחילה מה עשיתי לך, אבל הייתי חייב. אמר לו, למה? אמר לו, היה לך מחלה בעיניים. תראו, רק קרא אותו פעם אחת. היה לך מחלה בעיניים, כשראיתי אותך, הבנתי מה יש לך. היה לך סתימה בכל הכיס של הדמעות, והיה לך בעיה בכל מערכת של העצבים של העין, היית חייב לבכות בלי הפסקה שלושה ימים. איפה אני, מה אני אגיד, ארביץ לך? סגרתי אותך פה, הייתי בטוח שאתה תפקד נערות בבל שמשבנו גם בחילו, ועכשיו אתה בריא, אתה יכול ללכת הביתה. עמד ונשק את הרמב״ם על ראשו, אמר לו, אתה מוכל? אמר לו, אני מוכל לך. באמת אני רואה, הכל רגיל. תשמעו מה זה רמב״ם. הגמרא מספרת על שמואל האמורה, שהיה רופא עצום. אנחנו לא מבינים מה זה חכמי ישראל. תארו לעצמכם שחכמי ישראל עומדים ומתווכחים ביניהם. אחד אומר לשני, מי הזיכרון שלו הכי טוב? אז אומר, אני זוכר מה היה לי בגיל 3. אומר, מה גיל 3? אני זוכר מי היה המועל שלי. אני זוכר אותו, אני זוכר עושה לי ברית. שמואל אומר להם, אתה זוכר חיי המועל שלך? אני זוכר שהייתי בבטן של אמא שלי מה היה. לא כן, מה היה? אני אספר לך. שמואל האמורה, גדולי האמוראים. רב ושמואל, מי לא פגש אותם בגמרא? שמואל האמורה היה בקי גדול באסטרולוגיה. הגמרא אומרת שכולם, כל הגויים היו לפניו כמו קליפת השום. היה אומר, נהירין לי שבילין דרכיה כשבילין דנערדה. אני מכיר את השבילים של השמיים כמו השבילים של העיר הביתה אצלי. מכיר כל כוכב, כל עניין, אלוף העולם, אין דברים כאלה. אמרתי לכם מה שהוא אמר. מזל קימה 100 כוכבים. עד שהם גילו את זה היום, לקח להם 800 כמו עיוורים, עד שבדקו. אמרו, יש 5, יש 8, יש 10, עד שגילו שיש 100, בדיוק כמו שאמר שמואל. קימה כ-100 כוכבי. יש לנו מושג מה זה גדולי ישראל. מסתכלים בתורה, הם רואים הכל. אז שמואל האמורה, הוא מספר, מה היה שם? אבא שלו, אבו עדי שמואל. נפגשתם בגמרא, אבו עדי שמואל. אבא של שמואל. הוא הלך מהבית. עלה על ספינה ונסע. זה לא כמו היום, נוסעים על מטוס, אתה רואה אותו לפני יומיים, בחוץ לארץ, היום אתה רואה אותו עוד פעם. הוא נוסע לטורקיה, שותה קפה, חוזר. איזה דברים האלה. הם נוסעים מספינה לפעמים חצי שנה. אנשים לא היו חוזרים, היה שם הרבה בעיות. מלא היו טובעים. ספינות שלמות נטבעות. אין להם מכשור כמו היום. היו טובעים הרבה. הולך מהבית, אף אחד לא יודע אם יחזור. לא יודע אם יחזור. והנה, אבו עדי שמואל עולה לספינה ונוסע. הוא היה בדרך, רבותיי, שנה.
באים חכמים, חכמי ישראל, רואים את אשתו, בעלה לא פה, אשתו בהיריון. איך את בהיריון? בעלך לא פה. לקחו, נתנו לה מלכות. מה היה באמת? חס ושלום, אמא של שמואל. זה יצא מהדבר הזה שהייתה בהיריון, יצא שמואל. מה היה? אבא שלו היה בספינה. כשהוא היה בספינה, בא אליו מטרונה אחת. מטרונה זו אישה חשובה, גויה. אמרה לו, תשמע, אני רואה בכוכבים שמי שיהיה איתך הלילה הזה, יהיה לו ילד, בוא תהיה איתי. מה אני אהיה עם כלבה? מה אני מצד הגאווה? איך היא? אמר שם המפורש וחזר הביתה. אין בעיה, הוא לוחץ על כפתור בבית. הגיע הביתה, היה עם אשתו, אמר שם המפורש, חזר לספינה. עכשיו היא בהיריון. הם לא יודעים שאבא שלו היה פה, איך הגיע? אבל אמר שם המפורש. מה עשו? לקחו לאמא שלו, נתנו לה מלכות. שמואל אומר, כשהלקו את אמא שלי, אתם יודעים שהמלכות בבית הדין, זה היה מתחיל מהגב ונגמר בבטן. אומר, הייתי רואה שהשוט מגיע על הצד הזה, הייתי יורד למטה בבטן של אמא שלי. נותנים פה, הייתי עולה למעלה. ברחתי מהשוט כל הזמן. עד כדי כך הוא זוכר מה היה בבטן של אמא שלו. יש פה מישהו זוכר מה היה בבטן של אמא שלו? אתה לא זוכר מה היית בגיל 10, אתה לא זוכר. 10, אתה לא זוכר. אתם קולטים על מה אני מדבר, זה דברים שלא נתפסים. גדולי ישראל, רבותיי, זה המדענים האמיתיים. אלה הגדולים, רבותיי, מהורי הדורות, שהם העמיקו חמה בקומתם. פעם היה תלמיד של הגאון מבילנה. תקשיבו על מה אני מדבר איתכם, זה לא יומן כי סופר. תלמיד של הגאון מבילנה. הולך ברחוב, פוגש אותו שר. בוינה, שמע, אני שמעתי שאתם יודעים חכמים, אתם יודעים הכל. אתם יודעים כמה טיפות מים יש בים, כמה עלים יש על העץ. שמעתי כל מיני בלבולי מוח. עזור פה, עצור פה. אתה רואה את העץ הזה מעליך? היה מעלי עלים. כמה עלים יש בעץ הזה? אנחנו נספור אותם. אם תהית אפילו באחד, אני הורג אותך. 6,566. זה נשמע בדיחה, נכון? הוא הביא חיילים, כתפו את כל העלים מהעץ, ספרו, 6,556. כמעט התעלף. הוא אומר לו, בואי, מאיפה אתם? מה לא, הכל בתורה. הסתכל קודש הבריחו באורייתא וברא עלמא. אז אנשים רוצים שהילדים שלהם יהיו חכמים. יש בעולם ילד שיהיה חכם כמו הרב עובדיה, אתה רוצה כזה דבר? או שאתה רוצה שהילד שלך יהיה חכם ויגיד לך, ווימבלדון, יש להם שחקנים, זה יש לו נער 58, זה 63, זה אוכל 4 סטייקים בבוקר, 18 המבוגר בלילה. מה אתה רוצה שהבן שלך יהיה לבלעי משפחת, לבלע משפחת הבלעי, מה הוא יהיה? תסתכל, תסתכל. והיו עיניך רואות את מוריך, תסתכל. תסתכל על העוצמה הזאת. תסתכל על פטירתם של גדולי ישראל, תראה מה זה בלוויות שלהם, תראה מה זה בהזכרות שלהם, תראה מה זה רבי שמעון ברוך הוא, תראה מה זה רבי מאיר בעל הנס, תראה מה זה בבא סאלי, תראה מה זה מרן הרב עובדיה. כל הזמן שוקק חיים. מה קורה בשדה בוקר? מה קורה בשדה בוקר? מי בא לשם? אפילו הילדים שלו לא, כי אין לו. אף אחד לא מגיע לשם. מה קורה בקבר של הרצל? מה יש לעשות שם? מה? תגידו לי אתם, רבותיי, מה יש לעשות שם? הרצל! מה הרצל? הושיע! הוא מחפש מי שיושיע אותו. אתה יודע איפה הוא נמצא עכשיו? מה איפה? אנחנו לא מבינים, לא מבינים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, התורה היא חיינו. יהיה חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. על ידי שאנחנו דבוקים בתורה, אנחנו דבוקים בקדוש ברוך הוא. ישראל הורייתא וקודש הבריחו חלו. וזה כל אחד צריך לדעת. רבותיי, אני לא מחפש לראות בשדות זרים. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. אני לא מחפש לראות חוכמה, לא מפה ולא משם. חוכמה בגויים תאמין. אבל כל החוכמה שיש בכל הגויים, יש בתוך התורה שלנו. הרמב״ם היה אומר, כל החוכמות שלמדתי בחיים שלי, שהם לא מחוכמות התורה, עשיתי אותם רקחות וטבחות לחוכמת התורה. הם לא מתחילים אפילו. גדולי עולם, לא יאומן כי יסופר. מה הם היו יודעים? מה אני עברתי עם גדולי עולם? איזה דברים? הרב גרינמן עליו השלום. אתה בא לבן אדם, יהודי בן, היה אז בן 75, 80. אני בא אליו עם בן אדם לא למד בחיים שלו, לא באוניברסיטה, לא בתיכון, לא עבר גם ברחוב שלהם. ברחוב שלהם הוא לא עבר. בזמנו, לפני פירר, זה הרב גרנמן היה. באתי אליו, הראיתי לו צילום, חבר שלי. קראו לו אליהו. אליהו בא, אליהו אומר לי, שמע, הוא צריך לעבור ניתוח ביד.
אמרתי לו, מה נצא? ניתוח ביד. אמרתי לו, למה? אמרתי לו, אתה מטורף? שלא עשו אותך נכה. אמרתי לו, מה ניתוח קל? אמרתי לו, הרופא אמר קל. לרופא יהיה קל, לך יהיה קשה. אמרתי, מה עושים? אמרתי לו, בואי תלך לרב גרינמן. הלכתי לרב גרינמן. אמרתי, מה, הרב יודע? אמרתי לו, מה זה יודע? תביא את הרופא שילמד אותו. תביא את הצילומים, תביא את הכל. רבותיי, אתם לא מאמינים. אני נכנסתי לו לחדר. כן, הוא מספר לו על הניתוח. איפה? מראה לו. הרב גרינמן מסתכל על הצילום. אתה רוצה להיות משותק לכל החיים? אבל מה? הרופא אמר לך שיש לך פה סיכון להיות משותק לכל החיים. אומר לו, לא. אז תגיד לו שאני אמרתי. שמעתם? הוא בא לרופא, אומר לו, כן, אבל... מה אבל? למה אתה לא אומר לי? תראה, שפה ניסיונות. אמר לו, אל תעשה את הניתוח, זה יעבור לבד. רבותיי, אחרי חודש וחצי, חודשיים, עבר לו הכל. הוא לא למד באוניברסיטה, ולא בפקולטה, ולא בפפולטה. הוא לא היה בשום מקום. פשוט ישב ולמד תורה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? סיפרתי לכם פעם את הסיפור על חזוניש. חזוניש, גדול עולם. גדול עולם? בגובה? כזה. חזוניש היה כזה גובה. הרב שטיינמן גם היה ככה, כזה גובה. הייתי אצלו בבית, אתה נבעל. אתה רואה בן אדם נמוך, אבל בתאו. מה, אתה חושב שזה מתבטא בגובה של גוף? אבל הרב שטיינמן כזה נמוך היה. אתם לא מבינים. אתה חזוניש. חזוניש היה לו ציצית מתחילה מלמטה, מהצד הזה מגילה עד לצד השני. אתה לא רואה בן אדם, אתה רואה רק ציצית. אתם לא מבינים, זה לא יומן כי יסופר. חזוניש היה לומד, הוא היה אומר על עצמו, הוא היה לומד עד מתי? עד מתי לומד החזוניש? אמר, היום אני עושה בדיקה. מה הבדיקה שאני מפסיק ללמוד? אני מנסה להרים את הכרית. אם אני מסוגל להרים את הכרית, אני ממשיך ללמוד. לא יכול גם להרים את הכרית, אני נופל. אז אני מפסיק ללמוד. יהודי אחד צריך לעבור ניתוח בחוץ לארץ. 3 שנים רודף אחרי הפרופסור שלו מחלה נדירה בראש. כאבים, פצצות. הוא אומר, הוא צריך ניתוח, אבל אני מפחד לעשות לך ניתוח בראש. זה היה מזמן. אז לא היה כזה פיתוח, כזה התפתח העולם. הרופא שולח אותו, לך בו עם טיסות. יום אחד הרופא אומר לו, תשמע, מצאתי נוסחה, תגיע אליי, אני עושה לך ניתוח בראש. אשתו אכלה לו את הראש. בן אדם לא דתי, אכלה לו את המוח. אישה, אמרתי לכם, זה לפעמים גלגול של נקב. אתה הולך? לך לרב. אתה הולך לרב? נו, למה אתה הולך לרב? ילך לרב, ילך לרב, ילך לרב, ילך לרב. אתה הולך, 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 הולך. הניתוח יותר קל ממה שאת אוכלת את המוח. הולך, הולך. סע לבני ברק. הגיע לבני ברק, הגיע לבית של החזוניש. חזוניש אומר לו כן, הוא מספר לו את הבעיה, ואומר לו שהוא הולך לפרופסור זה וזה, כדי לעשות ניתוח בראש. אומר לו, תספר לי את הבעיה שלך, הוא מספר לו. אומר לו, חכה שנייה, אני רוצה לכתוב מכתב, תן את זה לפרופסור שעושה לך את הניתוח. זה התחיל לצחוק. הוא שולח, מאיפה הרב הזה מכיר פרופסור? מה הוא מבין מהחיים שלו ברפואה? אין אכפת לי. כתב, קיפל, סגר, אמר לו, תן את זה לפרופסור. הוא מגיע לארצות הברית, מגיע לפרופסור, אומר לו, תשמע, הייתי בבני ברק, לא יודע איזה רבי דוסי אחד כזה קטן, שלח לך מכתב. הוא שלח לי מכתב. טוב, תביא. הוא פותח את זה, הוא מסתכל לפרופסור, רב פרצוף שלו נהיה לבן. לא, תגיד לי, הכל בסדר, רוצה מים? אומר לו, מי זה כתב לך את זה? הוא פרופסור? הוא אומר, זה פרופסור דוס. לא יוצא מהבית. ציצית מי פה עד שם. אוהל. אין, לא דוס, ווינדוס, זה הדוס של הדוסים. זה היה אני כל הדוסים אחריו. אומר לו, תשמע, אני לא מאמין. אומר לו, מה? אומר לו, 3 שנים אני יושב נוסחה, איך לעשות לך ניתוח כדי לא לפגוע לך בראש. רק היום, אחרי 3 שנים, הצלחתי להוציא את זה. והוא שולח לי מכתב, אנא ממך, דוקטור, כשאתה עושה את הניתוח, תעשה ככה, תבוא מפה. בדיוק כל מה שכתבתי 3 שנים, הוא כתב לך, כמה זמן הוא ישב על זה, אומר לו. אומר לו, מה? באתי אליו, הוא כתב, נתן לי. מה שהוא עובד 3 שנים בתור פרופסור, החזוניש לא הוציא לא פרופסורה, ולא הוציא אפילו תעודת בגרות. אתם יודעים איזה פדיחות? לא היה לו תעודת בגרות, השם ירחם, ישמור ויציל. איך הוא יסתדר בחיים, אני לא יודע. ממש קשה. מילא בלי פצעי בגרות אני מבין, אבל למי בגרות, איך אפשר לצאת? אמר לו, פרופסור, אני עושה את הניתוח, ואני מפתיע לך, אני אחרי זה נוסע לרבי הזה. רבותיי, הוא בא לארץ ישראל, הוא נכנס לחזוניש, הוא אומר לו, תגיד לי, מאיפה? אמר, מה זה, מאיפה זה? מהתורה. התורה, מהתורה, יש לכם זה? אמר לו, כן, יש מסכת חולין. הראש של הפרה מאוד דומה לראש האדם, ומסכת חולין, מי שלומד, יודע הלכות טרפות, ויודע כל דבר. עשיתי את כל החשבונות, וראיתי שזה מה צריך לעשות. חזוניש.
סיפור אחד איתו עם רפואה. מלא סיפורים שהוא אמר דברים שהרופאים לא ידעו והוא ריפה אנשים. מה זה? הפוך בה והפוך בה דקול הבא. תדע לך, הכל יש בתורה שלנו. הכל יש בתוך התורה. ניתוח. יש גמרא במסכת עבודה זרה, מסביר איך לעשות ניתוח ראש. אתם לא מאמינים. הוא אומרת כאב כזה וכזה, יש שרץ בתוך המוח, אומרת איך לעשות. וגמרא מספרת שתנאים על שם היו עושים, עשו ניתוח ראש, הוציאו שרץ מהמוח. רבי אליעזר רצה לבדוק את עצמו. אמר, אני לא יודע, אני עשיתי עבירות בחיים שלי, הייתי מסגיר אנשים למלכות, אומרים לי שעשיתי לא טוב, ואני אמרתי, קוצים אני מחלם מן הכרם. עשה לעצמו ניתוח, הוציא מהבטן שלו, הוא היה שמן מאוד. רבי אליעזר, מה אומרת רבי אליעזר? ורבי יוחנן, היה להם בטן גדולה, שאם היו מדביקים בטן לבטן, שני שברים עוברים מתחת לבטן שלהם. תראו לעצמכם איזה גודל. היה הולך לישון, שם את הבטן על הראש, היה אומר, אני לא צריך קרית, קרסי קרי. אתם יודעים מה זה? ענק! אתם יודעים מה הוא עשה? הוציא מהבטן שלו כמדומני 8 דליים של שומן. לעצמו הוא עשה ניתוח. 8 דליים של שומן, שם אותם בשמש בתמוז ברחוב, לראות אם הם יסריחו. ישלוט בסירחון ורימה ותולעה במותי או לא. שם, ולא קרה לזה כלום, לא ישריח. אמר, סיסו בני מעי, סיסו שלא ישלוט בכם, לא רימה ולא תולעה. תראו לי אחד שיעשה את זה היום, ניתוח לעצמו. מה, יזריק לעצמו אדמה באמצע שהוא ישן, עשה ככה? איך הוא עושה? איפה יש דברים כאלה? תגידו לי אתם. אפשר לספר על זה סיפורים מפה ועד אחר כך. זה לא נגמר. זה לא נגמר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. אין בעולם. תהפוך את העולם 700 מיליון פעם, לא תגיע לחוכמת התורה. לא תגיע. כי זה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. זה לא איזה חוכמה שאנשים יוצאו מהראש שלהם. זה חוכמה של תורה. חוכמתו של השם יתברך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. זה מה שיש לנו. אין לנו משהו אחר. וכל אחד צריך להתחזק בדברים הללו. לחזק ולהתחזק. לדעת. אין לנו שום דבר בחיים שלנו בתורה. כל דבר צריך אדם שיהיה לו רב, יהיה לו מורה דרך, יהיה לו מדריך, יחסוך מעצמו עוגמת נפש וצער. הלו, הרב, מה עושים? הלו, מה עושים? מותר, אסור, כדאי, לא כדאי. אפילו משהו שנראה לך הכי פשוט, שואל, כדאי או לא כדאי? ככה כל אחד צריך לדעת. זה העבודה שלנו. זוהי העבודה, רבותיי, הגדולה והגדולה והגדולה והגדולה, לגמרי, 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 בתוך המוח שלנו, להעצים בתוך הראש שלנו את התורה. יש כאלה לומדים תורה, אבל לא מספיק מעריכים את מה שהם לומדים. יש כאלה שולחים את הילדים שלנו תלמוד תורה, אבל הם עדיין מסתכלים לצדדים. כן, אתה יודע, אני שולח אותו, אבל אני לא יודע, באמת, אני מאוד דואג מה הוא יאכל, מה הוא ישתה. למה אתה מאכיל? למה העבודה מאכילה? לא לחכמים לחם ולא לנבונים. עושר, אומר שלמה המלך, תגיד לי, זה תלוי בשכל, זה תקדחת. אני חייב לספר לך, סיים לכם בסיפור אחד. סיפרתי אותו פעם, אספר אותו עוד פעם. היה איזה יהודי אחד, בקיצור נמרץ, יהודי אחד. היה עם הארץ מדורייתא ומדרבנן, לא יודע לקרוא ולא כתוב. כל החיים שלו חותם עם האצבע. יום אחד, מה הוא היה עושה? עובד בית הכנסת, היה גבאי. היה עושה תה, עושה קפה, מנקה את הבית כנסת, מסדר את הספסלים, זה העבודה שלו. וזה היה מקבל כסף. שבת אחת, רבותיי, הגיע לבית הכנסת, הכל היה בסדר עד אז. איזה מיליונר אחד מצרפת. קווה, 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 קווה. הגיע לבית הכנסת, שמו אותו במזרח כמובן, שימו אותו במזרח. אמרו, זה חביבי, זה חלב, פרה, אפשר לחלוף טוב, זה מלא כסף. העלו אותו לתורה, עשו לו מי שברך מפה עד צרפת. יחייהו וישמרו ויקחהו ויחזירו וישלמו ויפתח את החשבון הבנק שלו ויזרום אלינו, הכל עשו לו. בעבור שמתנדב, הוא אומר, 150 אלף דולר. כולם קפאו בכיסאות. וזה רק לבית הכנסת. ועוד 150 אלף דולר לצורך סעודות שלישית. ועוד 150, קיצור, הבן אדם חצי מיליון דולר השקיף. כבר הם רואים שהבית כנסת בשבוע שהבא עם מזגנים חדשים ואיזה סעודה שלישית, כבר לא יביאו איזה דג מלוח מהעונה שעברה, כבר יביאו דג ששחה לפני שבוע. העולם כבר התחיל להשתכלל, יש כסף. בקיצור, רבותיי, הגיע מוצא שבת, השיר הזה יושב בבית, הוא השיר ירא שמיים, הוא רוצה לשלם את הכסף. בא לבית של הגבאי, אמר לו, שלום אדוני הגבאי, הבאתי כסף. אמר לו, סליחה אדוני, לא יודע לקרוא, לא כותב. אתה רוצה מביא כסף? מביא, הולך. אמר לו, אני רוצה קבלה, מה זה? אומר, קבלה אין. אמר לו, אין קבלה? למה אתה לא יודע לכתוב? לא יודע לכתוב, מה אתה רוצה? אתה רוצה ללמד אותי? לא יודע. איך מחזיקים בבית כנסת גבאי שלא יודע לקרוא? קיבל עצבים,
עלה לאוטו, הוא ממהר לטוס, הגיע לבית של ועד הקהילה, תתביישו לכם, זה פעם אחרונה שהתפללתי אצלכם, לא! כל פעם 450 אלף דולר, בואו נה, אנחנו בקצב הזה נבנה בית, נגיע עד אליך, עד צרפת, מה אתה משוגע? אתה חייב להישאר פה. לא! למה? סיפר להם. ככה מחזיקים גבי, לא יודע לקרוא, עלינו, אנחנו מפטרים אותו מהר, מפטרים אותו מהר, אני אבוא, מפטרים אותו. אז הכן הזה בא בבוקר, מסכן, בא לסדר את הספסנים שלו, תופס לו את היד. שב, תתפלל, אל תיגע בכלום. אתה לא עובד פה יותר. מה עשיתי? אתה לא יודע לקרוא. מה קשור לקרוא ללהזיז אפסל? לקרוא, לעשות תה? יש כאלה שלהם בגרות, עובד בזבל. שמה צריך בגרות לפתור, לצפוח כף זבל? לא יודע. אבל צריך בגרות. צריך להיות מבוגר בשביל לסחוף זבל. מה, אתה רוצה להיות ילד קטן לסחוף זבל? איך תהיה? צריך בגרות. בקיצור, רבותיי, פיתרו אותו, הוא בא הביתה, הולך ובוכה כל הדרך, מגיע הביתה, בוכה דם. אשתו, מה קרה לך, בעלי? את תשאלי, אין כסף, אין חיים, אין חמסן. הולך למות. מה קרה? אין חיים, לקחו, זלקו. מה לא תירגע? תספר לי. סיפר לה. אמר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה הולך לבית כנסת להתפלל? אתה צריך ללכת לקאדי אתה. אתה צריך ללכת למסגד. אתה מאמין בשם? למה הם מפרנסים אותך? לקח מקום, עד יפתח דלתות אחר מקום אחר. באמת אשתי? באמת התורה? באמת התורה. אלא לך, תרגע. אמר לה, מה את מציע? אמר לה, מה את מציע? נקח לך, תקים לך איזה דוכן בשוק, ותמכור מחטים, אתה יודע, כמו הסקנים האלה, כל מיני סיכות, כל מיני משקפי שמש, תעמוד שם, תמכור טישו, תמכור זה, ונראה מה יהיה. הלך קנה באמת בזול, לקח ארגז של מלפפונים, שם אותו ככה, זה הבסטה שלו. שם למעלה, וואלה, חצי שעה נגבר הכל. הלך קנה עוד פעם. ארבע נקלות ביום אחד. למחרת, הגדיל את העסק, שתי ארגזים. העסק שלו כבר גדל ביום אחד פי שתיים. אתם יודעים מה זה? שם, הכל נגבר. וואלה, הולך. ארבע ארגזים. רבותיי, תוך שבוע שלו כבר חבית, ועליה מונח איזה פלטה של עץ. בסטה, בסטה. וואלה, נגמר, נגמר, נגמר. בן אדם מזכיר חנות, ועוד חנות. פתאום הבן אדם מתחיל להסתחר בבדים, בן אדם נהיה, כולם באים לקנות אצלו בדים, אלוף העולם בבדים. יום אחד רבותיי מגיע אליו מישהו עוד פעם מצרפת, היה לו איזה תיקון בצרפת כנראה. אמר לו, יא חביבי, אני צריך בד קשמיר, ואני צריך בד של משי, וזה אני צריך, שמעתי שיש לך בדים טובים. אמר לו, אדוני, פה הכי טוב. מה הוא עושה פה? אמר לו, יאללה, כמה? עשה איתו חשבון רבותיי, הבן אדם עושה איתו עסקה, $500,000. הוא אומר לו, טוב, עושים עסקה $500,000, צריך לשלוח לבדים, בוא נעשה חוזה. בוא נעשה חוזה. אומר לו, תכתוב. הוא כותב, הוא אומר לו, תכתוב. הוא רואה, אתה עושה ככה. אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, חותם באשבע. תנדל לאשבעות ללכת במקורך. הוא אומר לו, תגיד, אתה טמבל. מה אתה, נורמלי? כזה עשיר, לא יודע לכתוב? אומר לו, תראה מטומטם, אם אני יודע לכתוב עד היום גבאי בבית כנסת. תגידו לי אתם, הוא לא צודק. אם הוא יודע, כתוב על שער גבי. מה העיף אותו החוצה? בזכות מה נהיה לו כסף? זה שזרקו אותו. כי הוא לא ידע לכתוב. לפעמים מה שאתה חושב שדופק אותך, זה מה שמציל אותך בחיים. כל אחד מאיתנו יתחזק וידע, השם הוא מזן ופרנס. וצריך לדעת איך לחיות, צריך לדעת להאמין בקדוש ברוך הוא בתורה, נזכה בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה. אמן ואמן, חזקו ואימצו.